יודעים שבניו יורק טיימס יש כתב לכל תחום של מדע, כלומר, יש כתב לענייני אסטרופיזיקה, כתב לביולוגיה מולקולרית, כתב לביולוגיה כזאת. למרבה הצער, גם בארץ שהוא עיתון שיש בו כתב מדע, מה שלא מובן מאליו, אז הכתב מדע הזה אחראי על כל תחומי המדע, כולל מדעי החברה, כולל מדעי הרוח, כלומר, עד ספרות, ועוד על הרבה דברים אחרים, וגם אם קורה משהו עם דודו טופז, אז לפעמים גם, זאת אומרת, זה נכנס איכשהו לתחומי המדע. עכשיו, אני בכל זאת חשבתי שאני לא רוצה לדבר על איזה משהו כללי כזה, אלא לדבר על איזשהו נושא אחד, ואולי להסתכל על דרכו ולהבין קצת דברים שקורים, שאנחנו חווים או נתקלים בהם. ובחרתי בנושא של האבולוציה האנושית, כי זה נושא שמעניין אותי באופן אישי, וגם מבחינה מקצועית בסיקור שעשיתי בארץ. השתדלתי לסקר את זה בצורה כמה שיותר שוטפת. וזהו, אז בעצם השאלה העיקרית שדרך זה אני רוצה לשאול היא... דיברו כאן הרבה על הירידה שיש במעמד של המדע אולי בתרבות שלנו בשנים האחרונות, ואני רוצה לשאול, האם יש בכל זאת איזושהי אפשרות שהסיבה לשינוי הזה במעמד של המדע לא קשורה רק לדברים שקורים במדיה, שקורים בתרבות, בובלי, לא בובלי וכן הלאה, אלא אולי דברים מסוימים שקורים במדע עצמו ושהופכים אולי את האתגר ליותר קשה. עכשיו, אוקיי, אז אני רוצה להגיד כמה משפטי רקע על הסיפור הזה של מאיפה באנו, זאת אומרת של האבולוציה האנושית או האדם הקדמון או מוצא האדם, בוא נגיד. הסיפור הזה, אפשר לומר, בצורה שאנחנו מכירים אותו היום, צמח פחות או יותר מהמאה ה-18 ונבנה נדבך על גבי נדבך, כשברקע תמיד היה סיפור אחר, שזה הסיפור הדתי, כלומר סיפור בריאת האדם כמו שהוא מופיע בבראשית. והצורה שבה אנחנו תופסים היום את האדם הקדמון נבנתה בהדרגה, בהתחלה שפעם היינו שונים מאשר היום והיינו איכשהו יותר פראיים. אחר כך התחילו לתת קצת יותר תכונות לאותו יצור קדמוני, אולי שהוא צעד, שהוא עוסק בצייד, התחילו לקשר אותו לחיים במערות, בצדק או שלא בצדק. ואחר כך התחילו לדבר על המוצא שלו מאפריקה. וכשהגענו לשנות ה-70 בערך של המאה ה-20, אז כבר היה איזשהו תשובה די לכידה, לכאורה לפחות, ודי ברורה שאפשר היה לספר מהצד המדעי על מאיפה באנו. אני חושב שהתמונה הזאת שכולנו מכירים, פחות או יותר, זאת בערך התשובה הזאת. זאת אומרת, אותו סולם ידוע של התפתחות, של טיפוסים שונים שהולכים ומתקרבים אלינו. עכשיו, הציור הזה... לקחתי אותו מספר שאני קראתי בילדותי בשנות ה-80, האדם הקדמון של טיים לייף, ספר נורא יפה, אני לא חושב שהיום יוצאים כל כך הרבה ספרים כאלה. וכשהייתי ילד ממש שיננתי את השמות האלה של כל הטיפוסים האנושיים האלה, והנה, כשהתחלתי להגיע לעניין של סיקור מדע, גיליתי איזה דבר מסוים שקורה, ואני רוצה פשוט להציג לכם אותו באמצעות איזושהי סקירה שעשיתי בארכיון על כתבות בנושא הזה של אבולוציית האדם בשנים האחרונות. אוקיי, אז אני אעבור כאן על כמה כתבות, שנייה, בגלל שלא רואים טוב אני אקריא פשוט את הכותרות, שהיו מאז 96 בארץ. אוקיי, אז יש לנו ב-96 אבולוציה במשבר, מדענים גילו כי הומו ארקטוס חי לפני 30,000 שנה ביווה, 250,000 שנה אחרי שחשבו שהוא נכחד. 2000, המדענים הופתעו, האדם הקדמון נדד מאפריקה מוקדם משחשבו.
2001, מחקר, האדם המודרני התפתח במקומות שונים. 2003, האדם יצא מאפריקה לפני 50 אלף שנה. השאלה היא איך הוא הגיע לאוסטרליה. 2004, האם ייתכן שהאדם הגיע לאמריקה לפני 100 אלף שנה ולא לפני 13,500? 2005, מתי הופענו לפני 200 אלף שנה? 2006, גילויים חדשים בתחום התיארוך בעזרת פחמן 14, מקדימים את המועד המשוער של הגירת האדם המודרני לאירופה בכ-4,000 שנה. 2007, האם כולנו יצאנו מאפריקה? מחקר קובע שהסינים לא. החוקרים האמריקאים והסינים סבורים שבניגוד להנחה הרווחת, מקורה של אוכלוסיית אסיה הוא האדם הניאנדרטלי ולא הומו ספיאנס. 2007, אבותיו של המין האנושי חיו זה לצד זה. כלומר, הכוונה היא שהומו אביליס והומו אירקטוס הם לא צאצא אחד של השני, אלא הם בעצם חיו, התקיימו בתקופה חופפת, בתקופות חופפות. זה המחקר של פרופסור רק, נראה שלוסי אינה אימנו הקדומה רק בת דודה, ויש לנו כאן מאובן גיאורגי, זה מהשנה, מאובן גיאורגי מערער את ההנחה למוצא האנושות. אוקיי, עכשיו, כשעשיתי את הבדיקת הארכיון הזה, די הופתעתי ממה שראיתי, וניסיתי לחשוב מה אפשר להגיד על הסדרה הזאת. קודם כל, הייתי אומר שכשמסתכלים על זה, דרך אגב, זה חלקן, בשנים האחרונות זה כתבות שאני כתבתי, ולפני זה, זה כתבים אחרים. שהסיקור הוא קצת בעייתי, כי מה בעצם אנחנו אומרים לקורא? כל פעם זורקים לו איזשהו מספר, שלא בהכרח אומר לו משהו. 100,000 שנה, 13,000 שנה, 50,000 שנה. השאלה, בסדר, אז מה זה אומר? עוד 10,000 שנה, עוד 20,000 שנה. דבר שני, אני חושב שאלה שעולה לגבי הסיקור הזה, אנחנו כאן כל הזמן אומרים שדברים הם שונים ממה שחשבו, אבל זה לא לגמרי מובן שקורא העיתונים היום, אפילו אם הוא קורא הארץ, יודע מה בעצם חשבו, מה היו אמורים לחשוב, מה היא אותה תיאוריה או העמדה נגיד היותר אורתודוקסית. ובכלל, הייתי אומר שמה שעושה רושם, שבשנים האחרונות, אם מסתכלים על הסדרה הזאת, אז אותו סיפור לחיד שראינו בסכמה המאוד ברורה הזאת, שראינו קודם, הוא כאילו דווקא יותר מתפורר מאשר שהוא נבנה. לפחות זה הרושם שנוצר. כן, אני כמובן לא מנסה, אני לא טוען כאן, אני אומר מראש איזשהו ניסיון לערער את תיאוריית האבולוציה או משהו כזה, אבל הרושם שנוצר מהסיקור עלול להיות מאוד מבולבל, ובעיקר שהסיפור הוא יותר מתערר משהו נבנה. החוליות שבו זזות, פה, שם, ואם היינו מנסים כל פעם לסרטט את זה, אז זה היה הופך לאיזה פלונטר כזה. זה זז קדימה, זה זז אחורה, זה פה, זה שם. ושוב, למדענים יש כמובן כלים להתמודד עם זה, אבל כעיתונאי זה מצב שהוא מסובך. אוקיי, עכשיו, לגבי הסיבה שהמצב הוא כזה, ופרופסור רק אולי יתקן אותי, בסופו של דבר הסיבה לכך היא שאין כמובן בלי סוף מאובנים של גולגלות. זאת אומרת, יש לך כמה אבנים של הפאזל, וצריך לבנות איזשהו ציור מהכמה אבנים האלה, כי זה כמובן סיכוי מאוד קטן למצוא בתוך שכבות דווקא שן או דווקא גולגולת שאדם, בתוך כל התנאים של וכל השינויים שקורים במהלך מיליוני שנים. אבל כתוצאה מכך, כל פעם שמוצאים איזה פיסת שן, או מוצאים איזה שבר לסת, אז התמונה קצת משתנה, כן? התמונה קצת משתנה, או אפילו מאוד משתנה. זאת אומרת, מדובר לפעמים על עשרות אלפי שנים. ושוב, מדענים יכולים להתמודד עם זה, אבל במדיה פופולרית או לעיתונאי, זה לפעמים מאתגר, כי כל הזמן יש לך שינוי, אתה קצת לא יודע מה בעצם הדבר הפוזיטיבי שאתה יכול להגיד לציבור, כן? אתה יכול כל הזמן להגיד מה הופרך, אבל יותר קשה
כבר לבנות או לכונן את הסיפור הזה של מה בעצם קרה, מאיפה באנו, כן? עכשיו, אני חושב ש... אוקיי, אז בראיון שעשיתי, שוב אני מזכיר את שמך עם פרופסור רק, הוא אמר לי שעץ ההתפתחות האנושית מסתבך, יש מינים שהם על קו ההתפתחות של האדם, אבל הרוב הם ענפים צדדיים. ההתפתחות האנושית היא לא סולם או שרשרת רציפה, אלא משהו שיותר דומה לעץ עם ענפים. עכשיו, הבעיה היא שככתב אתה לא יכול בכותרת של הכתבה לצייר עץ עם ענפים. אתה צריך להביא איזשהו סיפור, אתה צריך להביא כותרת. וזאת, אפשר לומר, הבעיה שאני מציג כאן, שמבחינה מסוימת המדע נעשה יותר מקוטע, אולי יותר מפורק, ואני חושב שזה נכון גם לתחומים מדעיים אחרים. זאת אומרת, אם ניקח למשל את הפיזיקה, אז בתחילת המאה ה-20 היה מודל יחסית פשוט של האטום, שאפשר היה לתאר אותו לאנשים, שזה משהו שבאמת דומה לאיזה מעין כדור ביליארד, ואפשר היה להגיד לאנשים ממה אנחנו עשויים, ממין כדורים קטנים כאלה. והנה, קראו כל מיני מהפכות, תורת היחסות, תורת הקוונטים, וכמובן שהתמונה הלכה ונעשתה מסובכת. יש, כי אין, לא אין ספור, אבל הרבה מאוד חלקיקים יסודיים. ובעצם המצב הזה, המשמעות שלו, הוא שכדי להגיע לציבור, אתה בעצם צריך לעשות איזושהי הפשטה, שהיא לפעמים יותר מהפשטה, כי הפיזיקה הזאת היא לא מתנהלת היום כבר לפי איזשהו common sense, זאת אומרת לפי אותו common sense שאנשים מכירים מחיי היומיום שהם. אתה צריך אולי הרבה יצירתיות, אתה צריך אולי להשתמש באנלוגיות, שוב, וכמובן שלמדענים יש שפה, כל מיני צורות של מתמטיקה כדי להתמודד עם הדברים האלה, אבל אתה כעיתונאי לא יכול לפני שאתה כותב את הכתבה, אוקיי, הקורא, אני קודם כל אלמד אותך מתמטיקה חדשה, ועכשיו אני אעבור למה מה שאנחנו מדברים עליו. אוקיי, אז אני חושב שבסופו של דבר עולות כמה שאלות. האם במצב הזה בכלל אפשר לומר שהמדע עומד בהבטחות שלו לגלות לנו את האמת המוסמכת על המציאות? אם בעצם המדע הוא כל כך מסובך, כל כך משוברר וכל כך מקוטע, שבעצם אנחנו לא ממש יכולים להביא אותו לציבור בצורה אמינה. האם הציבור לא עלול להסיק מזה, מה שבאמת רואים בהרבה טוקבקים, שאם יש כל הזמן את ההפרחות האלה, אז זה אומר שהתמונה הזאת היא בסופו של דבר לא התמונה הנכונה, ואולי צריך לחזור לתמונה של הקודמת, של אדם וחווה. וכמובן, מה התפקיד שלנו כעיתונאים בתוך כל זה? ואני אנסה לסיום לענות על זה בקצרה. כן, ממש 3 דקות, אוקיי. אני חושב שבמצב שבו מדענים לא מנסים בהכרח היום, זאת אומרת, אולי היום לפעמים, מבחינת מדענים מסוימים, דווקא מדע טוב הוא מדע שלא מנסה כבר לעשות הכללות, לא מנסה לענות על איזה שאלות גדולות או משיכות מכחול גדולות, כי למדענים יש דברים אחרים, הם צריכים לעמוד בסטנדרטים של כתבי עת מדעיים, הם צריכים לפרסם לפני המתחרים שהם, אבל לא תמיד אם ככה הם נותנים את אותו סיפור, את אותה תשובה על מה המציאות, מאיפה באנו, ממה אנחנו עשויים, שהציבור מחפש. וכמובן שאם לציבור אין את התשובה הזאת, אז הוא ילך לחפש אותה בדברים אחרים, כמו אסטרולוגיה, כמו מיסטיקה. ומצד שני, אנחנו כעיתונאים חייבים להביא סיפורים. אנחנו לא יכולים לסרטט מפות או עצים. אנחנו יכולים אולי באיזשהו מקום בכתבה לסרטט, אבל אם אנחנו לא נביא לעורך את הסיפור של מה קרה, אז העורך ירצה סיפור למה המדענים האלה יושבים ומקבלים כל כך הרבה כסף בלי לספר לנו מה קרה. אבל והתוצאה של זה שמה בעצם קורה, שאנחנו נאלצים לעשות, לפעמים לנחש, זאת אומרת, ואם לא אנחנו מנחשים, אז במקרה הטוב אנחנו מוצאים איזשהו מדען
שינסה לקחת את הממצאים איזשהו צעד קדימה, לתת איזושהי ספקולציה, להגיד מה זה אולי אומר. ובדרך כלל, בסופו של דבר, דווקא הספקולציה הזאת, היא תהיה הכותרת של הכתבה, ולא העובדות היותר יבשות והיותר קשות. עכשיו, אני רוצה להציע אולי משהו אחד, דבר אחרון. אוקיי, אז הנה, זאת כתבה שעשיתי לפני כמה חודשים, זאת כתבה קטנה, אבל שגם היה עליי ביקורת בעניין הזה. הכותרת היא דעתי קצת צרת טעם, זה לא אני נתתי, האדם, וגם זה כמובן שצריך לקחת בחשבון, האדם הקדמון בעקבות הסטה קנה. עכשיו, המחקר חדש, המין האנושי נדד מאפריקה לאירופה בעקבות טורפים שהשאירו אחריהם שאריות בשר. עכשיו, ברור שאולי זאת הצגה קצת פשטנית, ואפילו יש שיאמרו שלא נכונה שהדברים, כי בסך הכל, אם הייתי מספר כאן את הסיפור יותר, מה שאולי נמצא יותר בפנים, אז היו אומרים שיש איזושהי התאמה אקולוגית בין טורפים ובין עצמות מסוימות של טיגריס שן חרבי שנמצא באובדיה, לבין התוואי של התנועה של האדם מחוץ לאפריקה. אבל אין מה לעשות, אנחנו נאלצים לבנות איזשהו סוג של מיתוס. ואני חושב לבנות איזשהו סוג של מיתוס, ואולי להתייחס למה שאנחנו עושים קצת בצניעות, כי אם נסתכל על הציור הזה שמופיע באותו ספר של טיים לייף, רואים כאן הומו אביליס במלחמה נגד אוסטרלופיתקוס רובוסטוס. עכשיו, שוב, זאת ספקולציה די פרועה של מי שעשו את הספר הזה. זה בעצם דמיון די פרוע, וזה בעצם לא מאוד רחוק משבט דוב המערות, שזה כמובן בקוטב הקיצוני של המיתוס. אבל אף על פי כן, אני חושב אני יודע שלי כילד הציור הזה היה מאוד משמעותי. וזהו, אני חושב שהתמונה הזאת אולי יכולה לדבר בעד עצמה. תודה רבה.